טוב, היום קורה דבר מאוד מרגש בשבילי. קודם כל, שאני זוכר לשיר עם דקלון, שהוא בשבילי מזקני העדה, ממורנו ורבנו, זה לא דבר פשוט בשבילי לשיר איתו, לנגנים שלו, להכיר את העולם שעליו גדלתי, וגם, כמובן, האירוע שלשמו התכנסנו, ארגון נשימה, שאני הכרתי אותו למעשה, אני חושב שעוד ש... חלמו על הארגון הזה, הרבה לא יודעים את זה, אבל אני כבר שמעתי עליכם וקראתי והבנתי על דברים מדהימים שאתם עושים. וגם אני מבין שהערב עצמו הוא ערב אינטימי ומיוחד, מרגש. מה צריך לבקש? גם סליחות. בעזרת השם שיהיה לעזר לתחילת שנה, לכפרת עוון, לפתיחת השערים לכולנו, שיהיה שנה טובה ומתוקה, חתימה טובה. אמן כי יהיה רצון. יישר כוח, אמן.